בני כמה אתם? 4 ו3. אני 4. ואני יותר גדול שלי. אני בן 4, 5 ו6. איזה גדול אתה. איפה אתם גרים? אני בנופי פרת. אני גר בנופי פרת. אני רוצה יין. אני בנופי פרת. אני משחק לחץ. אני לא זוכר. יש דברים שאתם אוהבים בנופי פרת, ביישוב? הפארק הגדול. אני אוהב את הפארק שלי בגבעה. יש שם עץ. אפשר. גן משחקים הגדולים שזה בצבע ירוק. נגיד שאנחנו מביאים קוף הביתה. הבאתם קוף? לא, נגיד. מה מעצבן בנופי פרת? יטוסים. בגבעה יש נחשים. שכל פעם שאני מקלף שוקולד, אני צריך לזרוק את הנייר לפח. מה יש בפינת חי? איזה חיות יש? יש בה סוס, והיא ממש קטנה ויש בה הרבה צבים. סוס. צב בתוך קווריום, רק 2 תרנגולות. ברווזים. נמרים? לא. פילים? לא. מה יש אצל יוסי מוזס? גלידה, חמצות וארטיק שיש בו גומים וסמיות. ארטיק של טעם בננה וברד. אתם יודעים מי בנה את היישוב הזה שאנחנו גרים בו? הבנאים. טרקטור. גם השם.